אם הייתי צריך לעשות זאת שוב, הייתי עושה את זה עם כולן. איזה התרגשות, אני... היה רעיון שעלה בראש שלי ולא חשבתי איך זה יראה, לא דמיינתי איך זה יישמע, ואני חייב לומר שאני נפעם, כי לשמוע את כל השירים האלה, וחלקם אני כבר מזמן אפילו לא מבצע, ו... תודה, תודה לאלון עדר שלקח על עצמו. כן, אני אומר לך, סך הכל חומר טוב, נכון? Thank you.